תמיר, תגיד, כמה הון עצמי כדאי לשים ברכישה? ההון העצמי שעומד לרשותך לרכישה, מאוד חשוב להקפיד שאתה לא מנצל את כל ההון העצמי שלך, ואתה בעצם נשאר בלי כלום אחר כך. ולמה אני אומר את זה? חשוב שתישאר עם איזושהי כרית ביטחון. אחד, זה חשוב בשבילך, לתת לך ביטחון כלכלי באירועים בלתי צפויים. שתיים, הבנק יראה את זה בעין יפה. הבנק ישן יותר טוב בלילה, כשהוא ידע שהוא נותן לך משכנתה, כשאתה יודע להתנהל, יודע לתכנן וחושב על לשים כסף בצד. אז ככל שההון העצמי שלך יהיה יותר נמוך, הבנק רואה את זה בעין יפה, ובמיוחד כשיש לך כסף בצד. לעומת זה, אם אתה תיקח משכנתה, צריך לשים לב, ככל שאתה תיקח משכנתה באחוז מימון גבוה יותר, עלויות הגיוס של הבנק הן יקרות יותר, לכן הבנק יכול לתמחר את המשכנתה בצורה יקרה יותר. בקיצור, המסר שלי הוא כזה, אנחנו חייבים לדעת למצוא את האיזון בין ההון העצמי שלנו לבין המימון שאנחנו לוקחים, וכדאי לעשות את זה בצורה חכמה ומושכלת עם איש מקצוע. תודה רבה.